התגלית שהכירה לי על החיים ושינתה אותה מקצה לקצה. נולדתי למשפחה דתייה, ככה שלא היה לי את השאלה מי ברא את העולם. היה לי ברור שפיצוץ לא יכול לברוא חוק טבע, ובטח שלא יכול לברוא יקום. והיה לי ברור שרק הבורא יכול לדעת מה הכי טוב, כי הוא תכנן את העולם. לכן רציתי לחיות כרצונו, תמיד חיפשתי את רצון הבורא. ובדת תמיד אמרו לנו שהרבנים הם המתווכים בינינו לבין רצון הבורא. אבל נתקלתי בתופעה ברב אחד אומר כך, ורב אחר אומר בדיוק הפוך, בנושאים שמבחינתי אז כמאמין היו נושאים שממש היו חשובים לי, וכבר לא היה אפשר להתפשר בהם, כגון שבת וכשרות, ועמדתי נבוך כי לא ידעתי מה נכון לעשות, ממש הציג לי חוסר הידיעה. אז פשוט פניתי לריבונו של עולם בתפילה, הוא הבורא מבחינתי, ואמרתי לו, מה שאתה רוצה אני רוצה. אני כבר לא יודע אם אתה רוצה שיחיה או שימות. תבינו, הייתי מבולבל מרוב שטיפות מח על החיים אחרי המוות בעולם הבא וכאלו. ואז אחרי התפילה הזאת בא לי רעיון שאומר, אתה נמצא, זה נקרא שאתה חי. אז אמרתי, אני רוצה לחיות כרצונך ריבונו של עולם. הרי אתה ודאי יודע מה הכי טוב. אתה בראת את העולם והרי שום חוכמה לא נסתרת ממך. מה שאתה רוצה מאיתנו הוא בוודאי הכי טוב גם בשבילנו. אני רוצה לחיות כרצונך, אבל אני רוצה גם לדעת להוכיח את רצונך. ברגע שביקשתי לדעת להוכיח את רצון הבורא, מיד עלה לי רעיון חדש. חוקי הטבע מייצגים את רצון הבורא. בדקתי לאותו רגע, אכן הגיוני לחשוב כך? חוקי הטבע אכן מייצגים את רצון הבורא? אמרתי, בוא נראה, חוקי הטבע אכן מגדירים הכל. מה טוב שממשיך חיים ואיכות הסביבה והוא לא בא לחשבון הזולת, ואילו מה גורם מוות, איסורים או נזק סביבתי או שהוא בא לחשבון הזולת. ואז הבנתי שחוקי הטבע אכן מגדירים מה טוב ומה רע, והידיעה הזאת פשוט הקלה לי על החיים. מאז אני כבר לא צריך לחפש כל דבר מה כתובים, אני פשוט בודק האם הדבר כרוך בנזק באיזשהו אופן לעצמי או לזולת, תוך התחשבות גם בצומח וגם בדומם כזולת כאן, וזהו, בדרך כלל התשובות ממש פשוטות. הרעיון הוא להיות הכי פחות גרועים שאנחנו מסוגלים להיות. זה המפתח כאן, בשאיפה לחיות נכון, בשאיפה לחיות כמו שנכון להיות. אני אומר לכם, המרגוע שקיבלתי מהדרך הזאת, אוי, אתם לא יודעים מכמה מעשים דמויי מצוות נפטרתי ברגע אחד, שקיבלתי לעצמי את הידיעה הזאת. יצא סרטון קצרצר, אם אהבתם תנו לייק, אם בחרתם להירשם לערוץ ודעו שלחצתם על הפעמון ושבחרתם לקבל התראה על כל סרטון חדש. זהו, לבינתיים נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.